שהניסיונות הם ניסיונות קשים ביותר. אנחנו מסתכלים כל יום, שומעים דברים, רואים דברים, רואים דברים חדשים שקורים בעולם. אנחנו שומעים כל יום, רואים אנשים ושומעים מכל מקום ומקום איך השינוי של העולם, איך העולם משתנה, איך התפיסה של העולם משתנית, איך הדיבור משתנה, איך המעשים משתנים. וגם כל ההתנהלות של החיים ביומיום. ההתנהלות, אם פעם היו עובדים במשהו מסוים, המשהו הזה כבר היום הוא לא בעל ערך. אם פעם היו עושים משהו מסוים, וזה זמן שאדם צריך חזק מאוד להחזיק בכל היסודות של התורה, של ההלכה, בשביל לשרוד מבחינה רוחנית, משום שהרחוב, העולם שהתחדש והעולם שנמצא עולם חדש, זה עולם שאי אפשר להשוות אותו לשום תקופה ולשום זמן בעולם. להסתכל איפה העולם הולך, איזה מהלכים העולם הולך, לאיזה זמן נשווה את התקופה הזו, לאיזה זמן. להסתכל את הטכנולוגיה ונסתכל, וההתמודדות של לשמור על הקדושה עם כל הניסיונות שיש בחוץ, עם כל הכפירה שיש בחוץ, עם כל הדברים, השואלים קטנים מחבלים קרמים. הרבה אנשים הם אנשים טובים, אבל הם פה שומעים דבר ופה שומעים דבר אחר, והדברים האלה נכנסים ועושים עליהם רושם בראש, ומתי שהם יוצאים לחיים או נכנסים לבית מדרש, הם מכניסים איתם איזה רעיון שהם שמעו בחוץ, איזה דיבור שהם שמעו בחוץ, והם מכניסים איתם את כל הקליפות ואת כל הדברים הלא טובים לתוך בית מדרש, לתוך קהילה, לתוך ישיבה. פתאום אדם, איזה משהו, חבר שלו סיפר לו, הוא מכניס את זה בפנים, הוא נדבק מזה ומכניס את זה, ודברים לא טובים מדבקים, וככה אדם משרה אווירה לא טובה, וצריך להתמודד עם דברים שהם לא פשוטים, דברים שהם קשים ביותר.